אסמרלדה, אני נסיכה בת למלך הצוענים. מה השליח של המלך בא לעשות כאן אצלנו הצוענים? והוא אמר שהמלך שלהם חלה במחלת רגזת. הוא כל הזמן כועס ורוגז. בואו נעשה פרצוף כועס מאוד. אבל הנסיכה הבת שלו נזכרה שהיא יצאה פעם לטיול מחוץ לארמון, לעיר, והיא ראתה אותי רוקדת, כמו שלקחתי לכם עכשיו, את הריקוד הצועני, והיא חשבה לעצמה, אולי היא, אסמרלדה, תצליח לרפא את המלך. המלך היה.